שלום לכולם. נאמר היום מספר מילים לקראת ל"ג בעומר. ל"ג בעומר, כמו אירועים אחרים, מתחלק בין הציונות הדתית לבין החרדים. החלוקה היא לא מדויקת, בעיקר אם אני מתייחס לספרדים הנמנים על הציונות הדתית, שנמצאים בנושא הזה קצת יותר באגף השני, וגם לאנשים המסכים בתורת הסוד, שנמנים על הציונות הדתית, שגם הם נמצאים קצת באגף השני, אבל החלוקה באופן כללי קיימת. החלוקה היא בין שני רכשי הרים, בין הר מירון שבצפון, לבין הרי גוש עציון, שנמצאים כאן, שבהם פרץ מרד בר כוכבא. אנחנו מכירים כאן את ביתר, את ההרודיון ואת בירת מלכה, ששם על פי המסורת נולד בר כוכבא, אל ערוב או ארבעיה, כוזיבה, כל היישובים שסביבנו ועוד מקומות נוספים שקשורים למרד בר כוכבא. החלוקה היא לא רק בין הרים, החלוקה היא בין דרכו של רבי עקיבא לדרכו של רבי שמעון בר יוחאי, תלמידו. החלוקה היא בין המלחמות ההיסטוריות לעצמאות ישראל, שנמצאות כאן על פני הקרקע, לבין ההפלה לתורת הסוד האיזוטרית, שנראית מנותקת מכל ירידה למציאות ההיסטורית. נפתח במירון, בקבר רבי שמעון בר יוחאי, ובמדורות המציינות את ספירת הוד שבהוד, שהיא הספירה של ל"ג בעומר, של היום החמישי בשבוע החמישי לספירה, משהו שיש בו מהכמיהה לירידת אש מן השמיים, כפי שהייתה בחנוכת המשכן ובחנוכת המקדש, משהו שמזכיר את רכב האש וסוסי האש שאליהו עלה בהם לשמיים. אני מתכוון לאליהו, הדמות המסתורית, הקנאית, שנראית בלתי מתפשרת עם המציאות ובלתי מתפשרת עם שום דבר מצד אחד, ומסתיימת במלאך הברית שעומד ומברך את התינוק הנימול, את הרך הנולד. מה הקשר בין אליהו לבין מלאך הברית? אליהו נאבק נגד הנישואין המאוד לא קשרים של אחיו ואיזבל, שהביאו להריגת נביאי השם, להשלטת הבעל והאשרה כאן בארץ, הכל מכוחם שנישואי אחאב עם אישה נוכריה, זוהי ברית המילה. סימנה ידך תחת ירחי, אשר לא תיקח אישה לבני מבנות הכנעני, אשר אנוכי יושב בארצו, איזבל הייתה בת את בעל מלך צידון, צידון היה בכורו של כנען. יש כאן משהו, האש השורפת את העולם, ואנחנו יודעים, הקשרים בין הגמרא במסכת סנהדרין כותבת כמה פעמים, שאליהו יושב על פתח מערתו של רבי שמעון בר יוחאי, דמות שלישית מצטרפת אליהם בתקופה מאוחרת יותר, רבי יהושע בן לוי, שואל להם מתי קם יקעת אימר, עונה לו שם אליהו אם ירצה אדון זה, כלומר הכל תלוי ברבי שמעון בר יוחאי. אנחנו מכירים את רבי שמעון בר יוחאי שהיה במערה, ממש כמו אליהו שהיה במערה בהר חורב, רבי שמעון בר יוחאי שכשיצא מן המערה, כל מקום שנתן בו עיניו היה נשרף, ממש כמו אליהו, שאומר למלאכי החזייה, ואם איש אלוהים אני, תרד אש מן השמיים ותאכל אותך ואת חמישיך. אנחנו רואים את שר החמישי בשלישי, שמבקש באליהו שימחה לו, ובגלל זה אליהו עולה לשמיים, ממש כמו אותה בת קול, שאומרת לרבי שמעון בר יוחאי ולבנו, להחריב עולמי יצאתם, חזרו למערתכם. ו...
על בסיס זה בעצם אליהו הודח ועלה לשמיים. אנחנו מוצאים את הקשר בין אליהו שמברך את התינוק הנימול הנולד, בעובדה שהוא החיה את הבן של האישה הצורפית, והדברים עוד ארוכים, והצורך גם של רבי שמעון בר יוחאי, הצורך המאוד קנאי, להמשיך את הנאמנות להשם, גם אחרי התבושה הקשה, המפלה הקשה מעין כמותה, שהייתה עם תום מרד בר כוכבא. אנחנו הכרנו דבר כזה, בהשמדת יהדות אירופה. כשאנחנו מדברים לפני יובל וחצי. אירוע נורא, אירוע של התבוסה של בר כוכבא, על פי הערכתי, כולל המתים ברעב וכל מה שמסביב, למעלה משני מיליון בני אדם, הם היו הרוב של העם היהודי. מבחינה נומינלית, המספר פחות ממה שקרה בהשמדת יהדות אירופה, מבחינה יחסית לגודלו של עם ישראל, מספר ענק, גדול, עצום, אולי אפילו יותר. וכשאנחנו מדברים על אמונה, אמונה בהשם, אחרי מה שקרה, בהשמדת יהדות אירופה, דברים שאמר הרבי מקלויזנבורג, הרב רבי חיים יקותיאל הלברשטם, ויקותיאל יהודה הלברשטם, שאמר שהנס הגדול מכל הניסים היה שאנחנו ממשיכים להאמין בהשם אחרי מה שקרה לנו. אנחנו מבינים שהדבר הזה הוא בזכות תקומתה של מדינת ישראל, אבל אחרי מרד בר כוכבא והתבוסה בו לא קמה מדינת ישראל. התחליף למדינת ישראל היה הקנאות הבלתי מתפשרת של רבי שמעון בר יוחאי וחבריו לשלמות התורה, לנאמנות לתורה ללא שום תנאי ולא בשום מקרה, וזה החזיק את עם ישראל עם אמונה בהשם אחרי המכה הקשה. היה לזה קשר לתורת הסוד. אנחנו הרבה על הקשר בין רבי שמעון בר יוחאי לתורת הסוד לא יודעים. אין לנו שום מקורות על כך. אבל ניקח שני קצוות בתנא שקדם לרבי שמעון בר יוחאי. הלא הוא רבי ישמעאל. ואת העובדה שהוא אומר, זה מופיע במסכת בבא בתרא, פרק חזקת הבתים בדף סמך, שהוא אומר שדינו שלא נישא נשים ולא נוליד ילדים, ונמצא זרעו של אברהם אבינו קלה מאליו. הוא דיבר על הגזרות הקשות של אדריאנוס, שאי אפשר לעמוד בהן. ונמצא זרעו של אברהם קלה מאליו. והוא בעל פרקי חלות, שקשורים בתורת הסוד העליונה, ובאמירות שקשורות לפרקי מרכבה, ולחזונות שהוא עצמו ראה, כשפגש את המלאך גבריאל, כשדיבר עם מיכאל, וכל החזיונות האלה, והקשר הזה, אחרי שהעולם ההיסטורי כל כך לא היטיב עמנו, לעבור לתורת סוד, מנותקת לחלוטין מהעולם ההיסטורי, מעין מה שרצה ישעיהו ליבוביץ' לנתק לחלוטין את היהדות מן העולם ההיסטורי, וגם הוא עשה את זה, אני מעריך שעשה את זה, בעקבות מה שקרה לנו בהשמדת יהדות אירופה. תורת סוד עליונה מנותקת מן התורה, קשורה לפי מה שאני מכיר לרבי ישמעאל, לפי המסורת הידועה, לרבי שמעון בר יוחאי, בעקבות התבוסה הגדולה הזאת וכל מה וכל מה שהיה בעקבות העניין הזה. אני עובר מעט לדבר גם על הצד השני. מהרי מירון, מרכס מירון, אני עובר להרי גוש עציון. וכאן, ולמרד בר כוכבא, לרבי עקיבא שתמך בו. ואני עובר לתחילתה של התקוממות, ולחיבור הבלתי מתפשר, שעולה בתורותיהם של רבי יהודה הלוי, ושל הרמב"ן, בין קיומו של עם ישראל, ומערכת יחסיו עם הקדוש ברוך הוא, לא לתורת הסוד, אלא דווקא להיסטוריה היהודית. הרמב"ן ידע היטב את תורת הסוד, בדבריו על דרך האמת ולדברים אחרים, והרמב"ן לא ויתר לרגע אחד
על החיבור בין עם ישראל לקדוש ברוך הוא, דרך המהלכים ההיסטוריים, ועל השתקפותה של השיחה בין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל, דרך ההיסטוריה. וכאן אנחנו מגיעים מרבי שמעון בר יוחאי לרבו, רבי עקיבא, או מרבי ישמעאל לחברו הצעיר לימים ממנו, רבי עקיבא, כששניהם רבי ישמעאל ורבי עקיבא, הייתי אומר שני בתי מדרש שונים, מקבילים בלימוד התורה. רבי עקיבא, שכשראה את רבי שמעון בר יוחאי, על זה מספר התלמוד הירושלמי במסכת תענית בפרק רביעי, דרש עליו את הפסוק, דרך כוכב מיעקב, דרך כוזיבה מיעקב, מי שם שם, שמנקודת מבטנו, מבטו מקורו נוצרי בלבד, של אוסביוס, שבא בן כוזיבה, נקרא בר כוכבה. אבל נעזוב את הדרשה על הכוכב, דרש בר כוזיבה מיעקב ואמר, על בר כוכבה דין מלכה משיחה, לא פחות מזה. כאמור, התלמוד הירושלמי בתענית בפרק ד'. אני הולך מכאן לסיפור שיש לנו במסכת מכות, על רבי עקיבא שעולה יחד עם שני רבותיו, רבי אליעזר ורבי יהושע, רבי אליעזר בן הורקנוס, רבי יהושע בן חנניה, שעולים יחד להר הצופים, וכשהגיעו להר הבית, קראו בגדיהם, ראו שועל יוצא מבית קודשי הקודשים, התחילו הם בוכים, ורבי עקיבא מצחק. והסביר להם מדוע הוא מצחק. אמר להם, התקיימה נבואתו של אוריה הכהן. בואו נגיד, נבואתו של מיכה, שהיה בן זמנו, ציון שדה תחרש וירושלים אם תהיה והר הבית לבמות יער, ששועל יוצא מבית קודשי הקודשים. עתידה להתקיים גם נבואתו של זכריה, שאמר, עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים. שועל היוצא מבית קודשי הקודשים, שועלים בכמה וכמה מקומות בחז"ל. הכוונה לרומי וחילותיה. הם נקראו שועלים בפי חז"ל. גם באותו משל ידוע שאמר רבי עקיבא לפפוס בן יהודה על השועל שאומר לדגים, תצאו מהים או מהנהר ותשבו איתי ונחיה ביחד. והם לא היו מוכנים לשמוע בקולו. ורבי עקיבא, עם התקווה הגדולה שזה יביא לנבואת, עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים, התקווה הגדולה של רבי עקיבא, שבסופו של דבר לא התממשה. ועדיין, מרד שיש הרבה מה להזכיר בו, לא מדורות של הוד שבהוד, אלא מדורות שהן השעת משואות המרד, ואיתותים מהר להר ומגבעה לגבעה, על פרוץ המרד, ברומאים, ועל כל מה שכרוך בו. אינני יודע. מה היה קרה אם היהודים לא היו מורדים? היהודים לא מרדו בגלל שבא להם. הם לא מרדו בגלל חישובי קיצים. שתי גזרות כליה עמדו על סיפו של עם ישראל ערב פרוץ המרד. גזירתו של אדריאנוס על ברית המילה, שיהודים לא ימולו, ויש לנו על זה בתוספתא במסכת שבת הרבה, על כל המשוחים, אלו שמשכו את עורלתם, שחזרו בימי בן כוזיבה. גזירת המילה, שיש לה כמובן גם במקורות אחרים ורבים, של אדריאנוס על היהודים, מצד אחד, מה שחז"ל אומרים, כל מצווה שמסרו ישראל נפשם עליה נתקיימה בידם, ומדברים על ברית מילה, הגמרא בשבת בדף קופלמד, והכוונה לאותם גזירות. והגזירה על הפיכת ירושלים לאיליה קפיטולינה, נזכיר איליה, שמו המלא של אדריאנוס זה איליוס אדריאנוס, איליה נקרא על שמו קפיטולינה, כלומר העיר הגדולה, העיר הפירה, איליה קפיטולינה, עיר אלילית מכל וכל, שכללה גם העמדת צלם על הר הבית, אינני יודע אם בדיוק בבית קודשי הקודשים, או
במקום אחר שם, מה שרומז לשואל שיוצא מבית קודשי הקודשים, צלמו של אדריאנוס. זה אגב היה בעירום. אלה שני דברים שיהודים לא יכלו לוותר עליהם, ואינני יודע מה היה קרה, מה היה קורה, אילו באמת היו מוותרים עליהם. אנחנו יודעים שהנבטים באותו זמן, קצת קודם, אני מדבר כ-20 שנה לפני מרד בר כוכבא, תקופת רב האל השני, שהסכימו לקבל את תנאי הרומאים, לוותר על המסורת שלהם. איפה העם הנבטי? הוא לא קיים היום. העם היהודי שלא הסכים לוותר על דברים שביטו אצלו את הנצח. ברית המילה וירושלים. תמיד ביטאו אצלנו את נצח ישראל. את הדבר שאי אפשר לוותר עליו בשום פנים ואופן. בן גוריון ידע את זה. במלחמת העצמאות, כשהקדיש כמעט את כל הצבא למלחמה על ירושלים. כי הוא ידע, בלי ירושלים. ארץ ישראל לא תהווה אבן שואבת לעם ישראל. הנצח זו ירושלים. הקשר בין הנצח לברית מילה, דומני שאני לא צריך להסביר. ויהודים לא יוכלו לוותר על שתי המצוות האלה. ופרץ המרד. המרד גדול, הרומאים היו צריכים לגייס את רוב הלגיונות שלהם בעולם למלחמה כאן. לדעתי המרד בכללותו לא היה 3 שנים, היה 13 שנים. אני לא אכנס כרגע לפרטי העניין הזה. החל 10 שנים לפני השנה שבה נוקבים את תחילתו של המרד. ולגיונות רומאים נהרסו פה על ידי המורדים היהודים. אדריאנוס שמכל מלחמת כיבוש, כתב אחריה לסנאט, אני מקווה שלכם שלום, לי ולצבאי שלום. אחרי דיכוי המרד כאן הוא לא כתב לי ולצבאי שלום. הוא חטף כאן מכות קשות מאוד מן היהודים. מה בדיוק קרה שם? מה בדיוק קרה עם תקוותו של רבי עקיבא? אנחנו לא יודעים. הייתי מאוד נזהר מדרכו של יושפט הרכבי, מדרכם של היסטוריונים אחרים. שטענו שרבי עקיבא טעה, אולי בגלל זקנותו, אולי בגלל כל מיני דברים אחרים. אינני בטוח בזה. אם אני קורא את דברי הרמב״ם, הרמב״ם נתן לנו לטעות כביכול של רבי עקיבא, נתן לנו פירוש אחר קצת. נאמן עלינו הרמב״ם. ואני קורא בהלכות מלכים ומלחמות פרק י' הלכה ד', ואם יעמוד מלך מבית דוד, הוגה בתורה ועוסק במצוות כדוד אביו, כפי תורה שמכתב ושבעל פה, ויחוף כל ישראל ללך בה ולחזק את בדקה, וילחם מלחמות השם, הרי זה בחזקת שהוא משיח. אם עשה והצליח וניצח כל הרמות שסביבה, ובנה מקדש במקומו וקבץ נדחי ישראל, הרי זה משיח ודאי. אם לא הצליח עד כה, או נהרג בידוע שאינו זה שהבטיחה עליו התורה, והרי הוא ככל מלכי בית דוד השלמים והכשרים שמתו, ולא עמדו הקדוש ברוך הוא אלא לנסות בו את הרבים וכו'. כלומר, הרמב״ם מדבר על שתי הבחנות במשיח. בחזקת שהוא משיח, לזה כנראה התכוון בר כוכבא כשראה את... לזה כנראה התכוון רבי עקיבא, כשראה את בר כוכבא, שהוא נלחם את מלחמות השם, נלחם את מלחמות ישראל, הוא מצליח בחזקת שהוא משיח, ואז קרא עליו דן מלכה משיחה, לבין משיח ודאי, אם עשה כן והצליח. רבי עקיבא לא יכול היה, לא היה נביא. הוא פעל על פי ההלכה, והוא קרא לו על פי מה שהוא ראה את דרכו בהתחלה. מדוע באמת בר כוכבא לא הצליח? יש לנו רמזים בחז"ל, במספר מקומות. אנחנו לא יודעים בבירור. מה בדיוק היה היחס שלו? בהתחלה כתוב שרבי עקיבא היה נושא כליו של בר כוכבא. האם זה גם המשיך הלאה? האם בר כוכבא המשיך להיות נאמן לחכמים, לדרכם, או שהלך בדרך אחרת? אני רוצה לגוע פה מעשייה שיש בה משהו שבמשהו מן הקבלה, אם כי יש המון שינויים, המון שינויים, ובואו נגיד השינויים כל כך ברורים, אבל משהו שבמשהו, שאולי ניתן ללמוד ממנו. ואני רוצה להקריא מהחוברת הידועה בשם, כל כך חשובה לנו, מדינת היהודים,
של חוזה המדינה, בנימין זאב הרצל, שאנחנו כל כך מתכבדים בו, כל כך גאים בו, כל כך שמחים על מה שהוא עשה, ובאמת עשה דברים גדולים. ואני רוצה לקרוא פרק אחד מדבריו בספרו או קונטרסו, מדינת היהודים. הוא אומר תחת הכותרת רואי עדתנו, לכל חבורה, מהחברות שיבואו לציון, לכל חבורה רב ההולך עם עדתו, הכל מתלהקים לרצונם באין אונס, חבורת המקום מסתדרת מסביב לרב, כמספר הרבנים, כן מספר החבורות המקומיות, הרבנים גם יהיו הראשונים שיבינונו, אומר הרצל. הראשונים שהתלהבו לענייננו מעל הבימה ילהיבו לו את האחרים. אין צורך שיקחו לאספות מיוחדות מרבות להג. בתוך עבודת הקודש יסנפו זאת. וכך יאות. רק באמונת אבותינו נודעת לנו קריבותינו ההיסטורית, שראינו זה כבר נשתרשנו בלשונות עם ועם בלי הקור. הרבנים יקבלו מעת האגודה והחברה את הודעותיהן כסדרן, וישמיעו ויסבירו אותם לקהל עדתם. ישראל יתפלל בעדינו בעדו. איזה חזון. עם ישראל מונהג בידי הרבנים, בידי אנשי התורה, עולה לציון ומקים מדינה עברית. ומי הוא החוזה? לא אחר. מאשר יקירנו, בנימין זאב הרצל. בואו נקרא את דבריו באיזשהו פרק אחר. ניתן ליישב את הסתירה, אינני אומר שלא, אבל אנחנו לא ניישב אותה. אנחנו לא נותנים עכשיו שיעור בציונות של הרצל. אבל אצלו כנראה לא הייתה סתירה. ובכן, הוא אומר, בפרק שנקרא תיאוקרטיה, לבסוף אפשר תהיה לנו תיאוקרטיה? לא, האמונה תלכדנו, המדע יעשינו חופשים. על כן לא ניתן לעיוויים התיאוקרטיים של מכהני דתנו לבצבץ כלל. אנו נדע להחזיקם במקדשיהם, כמו שנחזיק את הצבא המגן שלנו בקשר קטינים. צבא וכהונה יכבדו מאוד כראוי וחיות לתפקידיהם הנעים בעסקי המדינה מציינת אותם בעיקר, לא להם לחוות דעה. הן יביאו עליה לבטים מבית ובחוץ. כל אדם יהיה חופשי ובלתי מוגבל באמונתו ובכפירתו, כמו בלאומיותו. אם יקרה גם שבני אמונה אחרת, נאומה אחרת ישבו בתוכנו, ניתן למחסה כבוד ושוויון חוקי, את מידת הסובלנות למדו באירופה. אני מדלג טיפה. לא ייתכן לחשוב לקנאות דתי כמו שאתה לפנים, וכולי וכולי. אותו אדם כתב גם את הקטע הראשון, גם את הקטע השני, ולא ראה בזה סתירה. אם שואלים אותי אם ניתן ליישב את הסתירה, ניתן ליישב. אולי גם בר כוכבא. היה מאותו סוג. התחיל כשהוא מלווה על ידי אנשי התורה, על ידי רבי עקיבא וחבורתו, או כפי שהגדיר זאת הרמב״ם, לא ברור לי אסמך מה, שדימה רבי עקיבא ורוב חכמי דור, וכל חכמי דור. וכל חכמי דורו, אנחנו יודעים על רבי יוחנן בן תורת השחלק, אבל בואו נגיד רבי עקיבא וכל חכמי דורו, והיה מלווה על ידם. בשלב מסוים, בר כוכבא מצוטט בפי חז"ל אמר לקדוש ברוך הוא, לא תסעד ולא תחשוף. אל תעזוב, אל תפריע. מה זה, הקדוש ברוך הוא לא יעזוב ולא יפריע, הקדוש ברוך הוא נוכח ולא כל הארץ כבודו. הכוונה באמצעות הרבנים שלך, השליחים שלך, שלא יעזרו לנו, שלא יפריעו לנו. בר כוכבא אולי ניתק את עצמו. היה מוכן לקבל עידוד מחכמי התורה? לא היה מוכן לקבל מעורבות שלהם, לא היה מוכן לקבל חוות דעת שלהם. אולי זאת הסיבה לכך שקרה מה שקרה. אנחנו לא נדע. אנחנו לא יכולים לדעת. אנחנו רק יודעים לדעת שאיפות החירות של עם ישראל המשיכו. והיו. ואיש לא ויתר עליהם. בן גוריון חי בתקופתנו, אנחנו יודעים את זה. הוא ביקש, הוא מקים את צה"ל, ביקש מסורת לצה"ל. הוא לא יכול היה לבנות את צה"ל על פי המסורת של הצבא הקנדי או של הצבא האוסטרלי, שנלחמו בכל מיני מקומות אחרים. אני לא מקבל לצבא האוסטרלי במלחמת העולם הראשונה שנלחם כאן בבאר שבע, אבל בואו נגיד, הוא לא יכול לבנות את זה על צבאות אחרים. לא על הצבא האמריקאי ולא על הצבא,
לא יודע מה, בלגי או אינני יודע. בן גוריון רצה לבנות את זה על מסורת יהודית. הוא ראה את צה"ל כהמשך ישיר למלחמות בר כוכבא. הוא ראה את צה"ל כהמשך ישיר לאותם מורדים. היו לו שני בעלי ברית גדולים בכך, יגאל ידין והרב שלמה גורן. תמונה שלא אשכח לעולם, כל ימי חיי. היא התמונה, הייתי אז נער, של הלוויה הצבאית שנערכה בטקס צבאי מלא, עם ארונות קבורה של צה"ל עטופים בדגלי הלאום כחול לבן, מורדים ממסוקים אל מערת האימה כדי להיקבר שם. שם מצאו את לוחמי בר כוכבא והם נקברו בקבורה צה"לית למנגינת שירת התקווה. אנחנו המשך של אותם לוחמי עצמאות. העצמאות שבדורנו, בדורותינו, יש לה קשר למלחמת העצמאות של אז. המחיר היה נורא ואיום. שאלו אותי אם המחיר היה שווה או לא, אני לא יודע ולא רוצה לקבוע כאלה דברים. ואינני רוצה בכלל לעסוק בשאלה מה שווה ומה לא. אני בודק גם את האסון שקרה, וגם את התקווה הגדולה, ואת חשיבותה של התקווה הזאת. יש קשר, לא קטן, בל"ג בעומר לבין יום העצמאות שעברנו זה עתה, ולבין יום חירות ירושלים העתיד עלינו, עם הזיכרון הגדול. המרד בר כוכבא בלגאול את חרפתה של ירושלים מהיותה איליה קפיטולינה של אדריאנוס. יש קשר, ל"ג בעומר כחוליה בין יום העצמאות לבין יום חירות ירושלים, ומשם כמובן, בעזרת השם, נגיע בשלום ליום מתן תורה.